שוב שלום לכם, תודה שחזרתם אלינו, חג שמח מאוד. ערב חג הסוכות הזה, תשע"ט, התאהבתי בדימוי היפה של הסוכה כחופת קידושין בין בני זוג ובין העם לאלוהיו. החופה הזו, סוכה חופה, היא חלק מתהליך ההתקרבות שאנו עוברים בחגי תשרי. בראש השנה הוא היום בו המליך האדם הראשון את אלוהים על העולם, משול ליום האירוסין, יום הקידושין. יום כיפור, יום הנישואין, יום של חתימה, יום שבו נכתבת הכתובה, הפרטים השונים לסגירת החוזה. והמהלך הזה מקביל לוידוי המפורט שאנו מתוודים באותו יום. ושבעת ימי הסוכות הם כנגד שבעת ימי הברכות. שבעת הימים שאנו יושבים בסוכה משולים לשבעת הימים של הייחוד. השפת אמת קינה את אותו חדר הייחוד, הסוכה, גן עדן. העולם נברא כדי להיות דירת האדם, משכן האדם, שם בגן העדן ושם גם השמחה, כמו שנאמר, ושמחך יצירך בגן עדן. כך היא הסוכה. גן עדן קטן שנועד כולו לשמחה. והערת גן העדן ההוא שורה עליו, שורה עליה כל שבעת ימי החג. אבל הסוכה היא לא רק גן עדן קטן, אלא גם חופת קידושין. כך עוד אומר השפת אמת רבי יהודה לייב אלתר, שהיה האדמור השלישי בשושלת אדמורי חסידות גור, ומן הבולטים במנהיגי יהדות פולין במאה ה-19. הוא קרוי על שם ספרו שפת אמת. הסוכה היא חופה, הוא אומר לנו, וחוזר על המסע שעשו בני ישראל במדבר, המסע בו נולדו הסוכות. ביציאת מצרים נעשתה ברית קידושים בין הקדוש ברוך הוא לעמו בני ישראל, וכשם שבין חתן לכלה הפעולה שמסיימת את מעשה הקידושין היא הכניסה לחופה, כך גם בחג הסוכות אנו משלימים את הברית המיוחדת הזו ושמחים בחג, כמו השמחה והעוצמה שיש בכל חתונה, לאחר שנחתם טקס החופה. ולמה היא מגיעה אחרי יום הכיפורים, אחרי ימי דין, סליחה וכפרה? כמו שאצל חתן וכלה נדרשת הכנה משמעותית ורצינות, חשבון נפש והתארות לקראת הכניסה לברית הנשואים. אם תצאו רגע לחצר ביתכם ותביטו בסוכה שהכנתם, תוכלו בוודאי לרגע לדמיין אותה כחופה. ארבע דפנות הוסכך למעלה, ממש כמו הסוכה הראשונה שם למעלה, שבה על פי המסורת היו ארבעה מלאכים מחזיקים את המטות, והקדוש ברוך הוא היה מסדר קידושין של אדם וחווה. הערב גם אנחנו ניכנס לשם. ועוד אמר לי אתמול ידידי הטוב דוקטור יחיאל הררי, שהכניסה לסוכה היא גם אקט של מחויבות. בראש השנה אנו מתפללים למחילה ולשנה טובה יותר, וביום הכיפורים מתוודים על חטאינו ונחתם הדין. בכל אלה הם מסעות גבוהים מאוד בעולם הרוח שבקלות יכולים להעיף אותנו אל עולם של דמיון ותיאוריה. אבל במוצאי כיפור, כשאתה תוקע יתד ראשונה של הסוכה, אתה מנחית את כל היופי על זה תוך עולם האדמה, אל המציאות, אל העולם הזה, ומתחייב להכניס לתוכו את הרוח הגבוהה שקיבלת בימים שלפני. כמו בזוגיות, בראש השנה יש קידושין, בכיפור התארות, המחויבות נוצרת עם הכניסה לחופה, בסוכות, שבה נענות הבאות ונקדש זה את זה ונבטיח הבטחות ונשבור את הכוס, והנה יש זוג חדש ששמחים בשמחת אהבתם וכל הקהל בא אל סוכתו שבעה ימים כדי לשמוח איתם. אתם יודעים, גם אם אתם רחוקים מרחק שנות אור מעולמו של השפת אמת ומעולם החסידות ובכלל מעולם הדתי, עדיין יש הזדמנות לחגוג הערב כניסה לחופה של אור, חופה של קידושין עם עולם הרוח ששוכנת בכל אחד ואחת, והימים האלה הם דרך נפלאה לגלות אותה. או סתם לשבת שם, תחת השכח, עם הילדים וההורים והדותות, ולהיזכר בחופה שערכתם פעם, אז מזמן, כשהכל התחיל. מכיוון שזה חג שיש מצווה כפולה לשמוח בו, חג הסוכות, בחרתי לדבר הפעם עם האיש הכי שמח שאני מכירה, והוא דוקטור יחיאל הררי שהזכרתי קודם לכן, חוקר קבלה וחסידות. שלום, חג שמח. חג שמח. שאלתי אותך קודם לכן, למה צריך לדבר כל הזמן על השמחה? הרי כל שנה אנחנו מדברים על זה שבסוכות צריך להיות שמח, אז מה יש לחדש כבר? התשובה הפשוטה היא, כי אנחנו לא מספיק שמחים עדיין. אם הדברים היו פועלים משנה קודמת, והיינו מתגברים, את יודעת, על חששות שאולי אני לא בסדר, או משהו שעשיתי לא נכון, או מה יקרה בעתיד, והייתי יכול לחיות עם תנועה של שלווה פנימית ושמחה והתעוררות והתרגשות וחיות, אז זה היה יופי, היינו יכולים לעבור לנושא הבא. אבל מאחר וזה לא ממש קורה לנו, ומאחר ואת יודעת, היה לך טקסט יפהפה שדיברת על זוגיות וחופה, ואחד הדברים הכי חשובים בחופה, אם אני יכול להוסיף עוד נדבך אחד שקשור לשמחה, זה שאני נמצא מתחתיה. זאת אומרת, החופה מאחדת אותי ואת בת זוגתי. ما
מה זה אומר? זה אומר שאין לי מחשבת חוץ בשפת הקבלה והחסידות, שאני לא חושב שאולי מגיע לי משהו אחר, אולי צריך לקרות משהו אחר, אולי במקום אחר יהיה לי טוב יותר. יש לי פה ברית ויש לי פה מחויבות, וכשיש לי פה ברית ומחויבות ויש לי תפיסה שהכל מדויק עבורי, הדברים לא נגדי והמציאות לא נגדי ולא מגיע לי משהו אחר, באותו רגע אני חווה סוג של שלמות. והתפיסה הזאת של שלמות היא יסודית לשמחה, בלעדיה אי אפשר לשמוח. בלי תפיסה שאני במקום הנכון, בזמן הנכון, שמה שקורה לי הוא מדויק עבורי ולא מגיע לי משהו אחר ואני צריך להיות במקום אחר, אי אפשר לקיים זוגיות ואי אפשר גם לשמוח. הלל הזקן היה אומר והיה מבטא את זה כל כך יפה בשמחת בית השואבה. הרי השמחה של חג הסוכות הולכת ומתעצמת. בהתחלה אנחנו מצווים על שמחת החג, ולאחר מכן יש שמחת בית השואבה, ולאחר מכן שמחים בצורה הכי עוצמתית בהקפות. והלל הזקן בשמחת בית השואבה היה אומר, אם אני כאן, הכל כאן. ואם אני לא כאן, מי כאן? אין כאן שום דבר. והוא לא התכוון לאיזה משהו אגוצנטרי, ככה להעצים את עצמו. הוא ניסה להגיד משהו מאוד אקזיסטנציאליסטי, משהו קיומי. הוא אומר, אם אתה מסוגל להיות כל כולך כאן ועכשיו, עם כל כוחות הנפש שלך, ואתה ממוקד כאן, ואתה חושב שזה המקום שמגיע לך, ואתה תחת החופה עם בת זוגתך, ובכל המציאות שלך, בכל רגע בחיים, זה המקום הנכון לך, לא מגיע לך יותר, מעולם לא נולד אדם שלקחו לו משהו שהגיע לו. באמת? זה תפיסה יסודית ביהדות, לא נולד אדם כזה. באמת? רק כשאתה הולך עם התפיסה הזאת, הוא אומר, אז אם אני כאן, הכל כאן. אם אני מסוגל להיות ברגע הזה, לאסוף את כל הכוחות שלי מתחת לסוכה, מתחת לחופה, אני מסוגל באמת להיות, באמת. עכשיו אני רוצה לדבר איתך, דיברת על התפתחות השמחה בימי החג, יש לנו עוד התפתחות, שהיא גם בעצם תוספת מאוחרת למנהגים של חג הסוכות, וזה מנהגי האושפיזין, שהוא מנהג קבלי, נכון? הקבלה הוסיפה אותו אל החג. לגמרי, מופיע בזוהר, והחסידות תמצא אותו מאוד יפה. כדי להבין את האושפיזין, צריך להבין מה מעכב אותנו באמת מלשמוח. שמחה זה לא רק רגש, שמחה זה התבוננות, זה תודעה. זה האופן שבו אני רואה את המציאות שלי. זה המשקפיים שאני מרכיב כדי לראות את החיים. מה מפריע לי באמת לשמוח? רגשות לא טובים. פתאום אני חרד מה יהיה מחר. פתאום אני חושב, רגע, אולי לא דיברתי טוב. אולי לא אמרתי מילה טובה. אולי הייתי יכול לעשות אחרת. אולי יכלתי להרוויח יותר טוב. אולי אני עושה דברים לא בסדר. כל מיני רגשות מתעצמים, והם מעוררים מחשבות ותפיסות כאלה ואחרות שמפריעות לי לשמוח, מפריעות לי להיות כאן ועכשיו. אז מה אומרים לך, אושפזים? רגע. בחג הסוכות יש לך הזדמנות, יש לך הזדמנות להזמין לתוך החגיגה הזאת של שבעת ימים, שבעה אושפזין. כל אחד מהאושפזין מבטא תנועה בנפש, מידה, רגש. אברהם זה חסד, ויצחק זה גבורה, וכך זה הולך הלאה. ועד כשאני מכניס אותם אליי הביתה, אל הבית הרעי שלי לסוכה, אז אני מתבונן במידות הלא טובות שלי, ואני בעצם מתקן אותם, אני מתרומם למידות יותר טובות. אולי יותר טוב, אפשר להבין את זה, כשאנחנו מסתכלים מה קורה כשבא אליך אורח. אם אתה אדם קצת תרבותי ואדם נורמלי, אז אתה לא תתחיל לצעוק כשהאורחים נכנסים. כאילו זה גסות כזאת, האורח נכנס, אתה מנסה להיות אדם טוב יותר, להתעניין בשלומו, לעזור לו, להציע לו דברים. יש לך הזדמנות להשפיע עליו, אבל גם הוא משפיע עליך, כי הוא מוציא ממך את הטוב שבך. זה לא מלאכותיות, זה לנסות להתעלות רגע מהמשבר הפנימי שיש לך, שהיה לך לפני רגע, מהמריבה עם בת הזוג, מהמריבה עם הילדים. לא רבים עם בת הזוג שבאים אורחים, בטח לא אורחים חשובים. אז האורחים מגיעים, אומר לנו ספר הזוהר, ועוזרים לנו לתקן את עצמנו, עוזרים לנו לתקן מידות לא טובות, עוזרים לנו להתכנס בתוך הסוכה, ולכן כל אושפזין, כל יום, בהשקפה הפנימית, נועד לעזור לי רגע, איך אני מתמודד טוב יותר עם רגשות לא טובים? איך אני מתקן את מידת החסד הלא נכונה? מידת חסד זה קל, שהיא של אברהם. אני רוצה לדבר איתך רגע, רק בשביל הדוגמה, על מידת גבורה שמיוחסת ליצחק. מה זה מידת, רק שנבין ככה ממש בקצרה, מה זה מידת גבורה? בואו נזכיר שהסמלים הללו, המידות הללו, הם חלק מעץ הספירות הקבלי, שמתאר, איך נאמר, אדם, או מתאר את דמותו של האל כמרובה בתכונות וכו'. כשאנחנו מדברים על ספירת גבורה, למה הכוונה? איזה סוג של תכונה אנושית היא מייצגת? כל מידה היא בעצם, אנחנו המידות הם האופן שבו הקדוש ברוך הוא בורא את העולם, אנחנו נבראנו בדומה לו, ולכן אנחנו למדים על עצמנו, על הנפש שלנו, על המבנה הנפש, מהאופן שבו הוא בורא את העולם, והפוך, אנחנו לומדים איך הוא בורא את העולם, מתבוננות בנפש שלנו. מידת הגבורה יש לה כמה דרכים שהיא יכולה לבוא לידי ביטוי, למשל דוגמה אחת זה קמצנות.
אדם שלא קשה לו לתת, והוא לא יכול לשבת בסוכה כי הוא כמה זה עולה לו, וזה קשה לו, וקשה לו עם התנועה הזאת, וכל דבר קשה לו, וזה מתעורר אצלו בכל מיני אופנים לגבי מה מגישים, והאורחים לוקחים לו קצת משלו. דוגמה אחת למידת גבורה, מידה אחרת של צמצום, אופן אחר שבו הגבורה יכולה להתבטא, זה למשל חרדות או חששות, מה יהיה, אני כל הזמן חושב מה יהיה, אני כל הזמן מצמצם את הקיומיות שלי, כל הזמן ככה, כזה, תדעת, יכול להיות גם אדם ממורמר כל הזמן, הוא לא יכול לסבול אנשים, כל מה ממורמר, או שהוא קפדן על כל דבר, וכל דבר מקפיד, כל דבר מפריע לו, אי אפשר להלך לידו, כל מי שמהלך לידו, יחוטף, הוא כזה, הכל מפריע לו, הוא לא יכול להיות נינוח, ולמה קוטר. הוא לא יכול להיות נינוח? כי הוא לא שלם עם עצמו. קוטר. כי, זה יותר מקוטר, זה כזה, לא נותן לאנשים לנשום, הכל הוא ביקורתי, ומה הבעיה עם זה? הבעיה עם זה שהוא לא מצליח לראות את המציאות שלו אחרת. הוא לא מצליח להתעלות, הוא לא מצליח okay. לגרום... אז עכשיו בוא ניקח את האיש הזה, נשים אותו בסוכה, נדמה לי ביום השני של חג הסוכות, מגיע אליו והושפזין יצחק שמייצג את מידת גבורה. מה הוא צריך לעשות? כן. זו שאלה נהדרת. הקדמה אחת, הרעיון הזה של שבעה ימים, שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, שבהם אנחנו צריכים להתבונן במידות שלנו, כפי שספר הזוהר אומר, וכל התכלית של העבודה בכלל של האדם בעולם הזה, על פי תורת החסידות, זה לתקן את טבע המידות, להתמודד עם סטרס ועצבות וחרדות. הרעיון הזה אומר שבתוך שבעת הימים הללו אני לוקח כוחות שישפיעו על כל השנה כולה. ועכשיו הוא יושב בסוכה, ביום השני שלו, ומגיעה דמותו הרוחנית, כמובן המידה של יצחק. והוא צריך קודם כל להזכיר דברים שקשורים ליצחק. את יודעת, כמו שיש שבעה אושפזין שהם של האבות התורניים, המקראים, יש גם שבעה אושפזין חסידיים. והאושפזין החסידי הזה אומר משהו מהרעיונות שלו. בעצם הדיבור על משהו מגביה יותר, לא לעסוק בדברים קטנים, אלא מתאמצים לעסוק בדברים גבוהים יותר שקשורים לעבודת המידות, שקשורים להתבוננות פנימית, שקשורים לאיך הדברים צריכים להיראות כשהם שלמים יותר. איך אני עכשיו טוב לי ונינוח לי ומרשה לעצמי להיות, מרשה לעצמי לקבל את עצמי ברגע אחד. זה בעצם שבעת ימים שהם כמו סדנה, היום השני הוא אחד המשמעותיים, למה הוא המשמעותי? כי הוא אחרי העליות הגבוהות של היום הראשון של החג, פתאום מגיע כאילו איזה ירידה, ודווקא בירידה אתה צריך לאסוף את עצמך וללמוד, לשמוח, דווקא כשאתה לא בשיא, לא בשיא החג, אלא ביום השני, רגע לפני המשך, זה לפעמים כאילו יש איזה נפילה כזאת, ודווקא היום הזה הוא מאוד משמעותי. אני אולי אתן דוגמה אחת למה ההבדל שאצל הלל הזקן, הזכרנו אותו, איך הוא היה חוגג, כשהלל הזקן היה נכנס לתוך העיר ושומע צווחה מהעיר, הוא היה אומר, אני בטוח שזה לא מפתח ביתי. בדרך כלל כששומעים שקרה איזה משהו, מה אנחנו אומרים לעצמנו? וואו, יכול להיות שהילד שלי שם, יכול להיות שחבר שלי שם, אני ישר חושב שהדברים קרו לי. והוא מלמד אותנו עכשיו מה זה משחק תודעתי, מה זה שינוי תודעתי. שינוי תודעתי הוא כזה שקרה משהו, אני אומר, רגע, זה לא קרה מפתח ביתי, האסון, האירוע, הדבר שקרה, לא קרה אצלי. אני כל הזמן מלמד את עצמי לחשוב חיובי, לחשוב שהרגע הזה הוא מושלם עבורי, וכשאני מלמד את עצמי לחשוב ככה, ואין עבודה יותר קשה מזאת. למה זו עבודה קשה? כי זו עבודה שעובדת על התובנות שלי, על ההתבוננות שלי. היא שונה מהתנועה הטבעית של המידות. התנועה הטבעית של המידות לוקחת אותי לחשוב על עצמי, ולהתבאס, ולריב, ולריב על דברים קטנים, וזה נקרא קטנות במוחין, ואני כל הזמן מחפש דברים קטנים, והסוכה היא צלע דמהימנותה. כאילו, כשבני ישראל יוצאים ממצרים, אז מקיפים אותם ענני הכבוד, כפי השיר שהשמעת קודם לכן. ומה זה ענני הכבוד? ענני הכבוד דואגים לבני ישראל שהם יהיו כמו באקווריום, כמו ברחם האם, טוב להם, מגנים להם מלמעלה, מלמטה, שומשתחים להם את הדרך, הכל יש להם, לא חסר להם שום דבר, הם חיים, חיים נכונים, ומה שמנסה לעסוקה להגיד לנו, והאושפזין, נסים להגיד לנו, זה לא שאתם צריכים באמת חיים מפנקים כדי שתתפנקו. אם נסיר רגע כמה חסמים בתוך הנפש שלנו, ונסתכל אחרת על המציאות, נראה שאנחנו באמת מלווים בענני הכבוד. אמן. באמת סביבנו הכל מדויק עבורנו, וגם מה שנראה לנו כנפילות, כהליכה במדבר שחם שם ואנחנו צמאים וקשה והדרך מלאת מאמורות, גם זה נועד עבורנו. זו התודעה שמתפתחת בתוך חג הסוכות. אני רוצה רגע רק אולי נחזור רגע על שמות האושפיזין שמגיעים אלינו במהלך ימי החג, כדי שנבין באמת שיש ניואנסים שונים בין אחד לשני? אולי נגיד גם את האושפיזין החסידי, ככה נראה ככה מה כל אחד נותן. אברהם אבינו מגיע ראשון, ויחד איתו האושפיזין החסידי זה הבעל שם טוב, שמלמד אותנו את ההשקפה הזאת, שכל רגע נברא מחדש, ובכל רגע אפשר להתרגש מהרגע הזה. וחסד אמיתי זה שהחיים שלנו מלאי הפתעות, רק צריכים להתחיל לראות אותם, צריך לחיות באמת. האושפיזין השני זה יצחק.
אבינו יצחק, יש עליו, לא נאריך בכל העניינים, אבל הוא מבטא את מידת הגבורה, את מידת הצמצום. והצמצום הוא לא דבר שלילי, בטבע שלו הוא דבר חיובי. אבל אפשר לדבר במונחים של איפוק למשל, נכון? המילה איפוק לא כל כך מופיעה אולי בתוך הספרות החסידית, כי כאילו יש לי איזה תנועה ואני מנסה להתאפק. אלא כשאני רוצה משהו באמת, אז אני עוצר את עצמי מלעשות דברים שיפריעו למשהו הזה. אם אני רוצה להצליח בספורט, אז אני אמנע מלאכול באופן חופשי כל מה שאני רוצה. לא בגלל שאני כופה על עצמי או מתאפק, אלא בגלל שיש לי תענוג כל כך גדול בלהצליח בספורט, להשקיע בדברים הללו, ולכן אני רוצה לשמור על עצמי. אני לא ככה נמנע, ולכן הגבורה היא מידה מאוד גבוהה, מאוד גבוהה, אומרים שהיא אפילו יותר גבוהה ממידת החסד. וביום השלישי? מי שמופיע אחד איתו זה המאגי, זה המאגי ממזריץ'. ביום השלישי מגיע יעקב אבינו, שהוא יוצר איזה מזיגה בין החסד לבין הגבורה, מידת התפארת, ואיתו אדמור הזה, כן, רבי שניאור זלמן מיליאדי. מייסד תנועת חב"ד. מייסד תנועת חב"ד. ביום הרביעי משה רבנו מגיע, והוא כבר מידת ה... היה לנו חסד, גבורה, תפארת, נצח. כשאנחנו במידת הנצח, מידת הנצחיות. יחד איתו, ביום החמישי יש לנו את יוסף, בצד שמאל שלנו, היה לנו נצח, אחרי זה לאחר מכן יש עוד, סליחה, ביום החמישי יש את אהרון, ביום השישי יש את יוסף, יוסף זה מידת היסוד, המידה שהוא ככה עליו, הכל מתכונן, זה שאני שייך לעניינים בפנימיות שלי, וביום השביעי, שאולי החשוב ביותר, זה דוד המלך, זה מידת המלכות, שהיא מבטאת את כל התנועות הפנימיות. הרעיון של מלכות זה שאין לה מעצמה שום דבר, אבל היא מבטאת את כל מה שהשכלתי, כל מה שלמדתי, כל מה שהתבוננתי, כל מה שחשתי. בסופו של דבר הדברים מתבטאים באיך שאני חושב, באיך שאני מדבר ובאיך שאני מתנהג. אני יכול להיות מונח בכל מיני עולמות, אבל אם אני לא שומר על המחשבות שלי, אם אני לא מבטאת את הדברים כמו שצריך בדיבור שלי ובמעשים שלי, בסופו של דבר זה לא יורד למטה לתוך החיים הללו. ולכן אנחנו מסיימים עם מידת המלכות שהיא החשובה, היא מבטאת את כל המידות שמעליה. בקיצור, אנחנו צריכים להיפגש עוד שבוע ולראות אם השתפרנו. אם ינקנו משהו פנימי שישפיע עלינו לאורך השנה כולה. אוקיי. וזה חלק מעבודת הסוכה עצמה, לגלות שיש לנו נקודה פנימית שהיא באה מותר לנו להיות ובה אנחנו שלמים. זאת בסוכה אומר הארי שהקדוש ברוך הוא מחבק אותך כמו שאתה. זה יותר מנשיקה שזה משהו אחר, וזה יותר מדיבור, זה חיבוק, הוא נותן לך להישען עליו. יש פה ביטוי של אהבה שאומרת, שמותר לך להיות, וגם אם אני לא הכי מושלם, וגם אם אני מפחד מה יהיה ברגע הבא, וגם אם אני לא יודע מה יהיה, מותר לי עכשיו לשבת, להתכנס ולשחרר. לשחרר זה מילת מפתח, ככה להיות מונח ברגע הזה ולדעת שהוא נכון עבורי, שלא לקחו לי, לא שתו לי, לא אכלו לי, ועד כשאני עם התודעה הזאת, רק אז באמת אפשר לשמוח להיות כאן ועכשיו להיות אקזיסטנציאליסטים, לדעת שאני יכול לבחור בזה, וכל אחד כן. מגיע לו הרגעים הללו בתוך החיים. נכון, בשמחה רבה. שמחתי. דוקטור יחיאל הררי, תודה, חג שמח. תודה רבה וחג שמח.